אוקיי, כן, כמו שביקשתם או כמו שתוכנן, אתם יודעים מה, אינטרו ומתחילים. קיצר, אז כן, לפי הכותרת אתם יודעים על מה מדובר הסרטון הזה. בעצם מאי על הקיץ, נתחיל ממאי על הקיץ ועוד כמה דברים שאני רוצה להוסיף. נתחיל קודם כל ממה הולך לקרות בקיץ. אז כן, הקיץ מתקרב, החופש הגדול מתקרב. כן, אני מסיים את הלימודים ב-20 ליוני, זה אומר ש-120 ליוני אני אתחיל לעשות כבר לייבים וכל זה. כן, יהיו מלא לייבים בחופשת הקיץ, ואני צריך לחשוב על רעיון לשם. בטח שלא גיימינג קיצי, כי גיימינג יכול להיות כל הזמן, גיימינג זה משהו ביום יום. אז אני צריך לחשוב על שם אולי כמו משהו שקשור לקיץ, אולי עשיתי כבר קיץ שרוף. אני צריך לחשוב על משהו. אני אחשוב על שם בינתיים לפלייליסט של הקיץ. אני נשבע, אני לא יודע איזה שם, אולי אוקיי, לא יודע. תכתבו לי בתגובות אם יש לכם רעיונות לשמות לפלייליסט של הקיץ, ואולי אני אשתמש באחד מהרעיונות האלה. ועכשיו נעבור לעוד כמה דברים, לדיירקט של נינטנדו שיהיה בחודש הזה. כן, החודש. נינטנדו מתכננים לעשות דירקט, כן, החודש, ויש לי חושב שזה יהיה על הקונסולה החדשה שלהם, הנינטנדו סוויץ' 2 או אלוהים יודע איך קוראים לזה. ומה שאני מקווה שיהיה בדירקט הזה זה משחק מריו פרטי חדש, או מריו פרטי 10 על הנינטנדו סוויץ'. מריו פרטי 10 על הנינטנדו סוויץ'. איפה זה? איפה זה? אני חייב את זה. אם מריו פרטי 10 לא מגיע לנינטנדו סוויץ' עד שלא ייצרו משחקים על הנינטנדו סוויץ', אני הולך לקנות סטים דק, כן. ואם אתם שואלים אצלכם מה זה סטים דק, זה כמו נינטנדו, זה נראה כמו נינטנדו, אבל אתם יכולים לשחק בזה כל משחק, משחקי סוני, נינטנדו, אקסבוקס, כל מה שאתם רוצים. עכשיו לעוד כמה דברים חוץ משתי הדברים שאמרתי. אוקיי, עכשיו מה שאני רציתי להגיד זה מה הולך לקרות. טוב רגע, אני לא יודע מה אני רוצה להגיד בכלל. כן, הזכרתי. תום גולדרן, או הסדרות טוב, לא עשיתי סרטונים עליהם מלא זמן, כמו רובלוקס פיגי, וכמובן פייפר מריו. כן, לא עשיתי סרטונים על הסדרות האלה כבר הרבה זמן. אני לא יודע אם לחזור לכל מיני סדרות. אני לא יודע אם לחזור אליהם. אני לא יודע אם אני אחזור לפיגי, או שאולי להתחיל את פיגי מחדש, או שאחזור לאחד מהסדרות האלה. אני לא יודע. תכתבו לי בתגובות אם כדאי שאחזור בכלל. וכמובן למה יהיה. כמובן, כמו שאמרתי, טוב, כמו שראיתם בסרטון הקודם, בקרדיט בשיר הסיום של מריו במיינקראפט הסרט, יהיו פרקים חדשים של מריו במיינקראפט, כן. ותאריך התאריך המשוער הוא בעצם ה-21 ביוני, זה יכול להיות או אולי מוקדם יותר, ב-20, או מאוחר יותר, לא יודע. זה יכול להגיע בכל זמן. ומה שאני מתכנן זה כל שני פרקים בסופש. כן. החל מחופשת הקיץ, 2 פרקים חדשים של מריו במיינקראפט בשבוע. וזה יהיה בסופש, כי בסופש יש יותר זמן לפרקים חדשים. שאר הימים יהיו ללייבים וכל זה. אז כן, זה כל מה שהולך להיות בינתיים, זה הכל לבינתיים.
ויש עוד דברים שאולי נדבר עליהם בהמשך קצת, ואם אתם מתרגשים לקיץ, כמובן תנו לייק, ולמה שהולך לקרות תנו לייק, ואני אעשה גם סרטון, או יותר נכון לייב, שאני מגיב לדירקט של נינטנדו. אז אם זה מוצא חן בעיניכם, תנו לייק, אל תשכחו להירשם לערוץ, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.